שבעומס דף קי"ד אנחנו מתחילים שמונה שורות מסוף העמוד הקודם בנקודותיים העיד רבי יוחנן בן גודגדה על החרשת שהיא סייעה אביה זאת אומרת שהיא מקודשת מדאורייתא שבכל אופן שהיא יוצאה בגט בעלה יכול לגרש אותה והעיקרון הוא שלא צריך את הסכמת האישה לקבל גט עומר עובר מעדותו של רבי יוחנן בן גוד גדה אפשר ללמוד. אמר לעדים ראו גט זה שאני נותן לה. וככה העדים יודעים שהוא בעצם בא לגרש אותה. וכשהוא פוגש אותה הוא אומר לה כינסי שטר חוב זה. הרי זו מגורשת. למרות שהיא לא הבינה שזה גירושים. איך אתה לומד את זה? מי לא אמר רבי יוחנן בן גדה לא בעינן דעתה? למרות שהיא חרשת, הוכנה מלא בעינן דעתה. שואלת המרה פשיטא, מה החידוש של רובד? אומרת המרה, יש כאן חידוש. מהו דתמא מידה אמר לה כינשיא שטר חוב זה, אולי זה גילוי שביטולי בטלי, סימן שהוא באמת כבר לא מתכוון לגרש אותה. כה משמע שהוא לא ביטל. יש לנו ראייה שהוא לא ביטל. מה הראייה? היא איסא דה בת ליה, לעדים הבקה אמר להו. הוא היה גם מעדכן את העדים שהוא כבר לא מגרש אותה. ומדלא אמר לעדים לא ולא מידי. והיידקה אמר אחי למה הוא אמר לה כנסי שטר חוב זה? מחמת כיסופה הוא אמר לה. הוא התבייש להגיד לה שהוא מגרש אותה. טוב עכשיו הגמרא עוברת לנושא חדש. רבי יצחק בר ביסנא עיר כסולאי מפתיחה לבי מדרשה ברשות הרבים בשבת. עבדו לו המפתחות של בית המדרש ברשות הרבים בשבת. עכשיו, גם אם הוא יחפש את המפתחות והוא ימצא, הוא לא יכול לטלטל אותם מרשות הרבים לרשות היחיד. עתה לקמי דה רבי פדת. אמר לי, זיל דבר טלי וטליה. קח איזה שהם תינוקות, זכרים נקבות, תוליך אותם שם. ולטיילו התם, שהם ישחקו שם, יטיילו שם. ואז מה תרוויח? דחימש קיחלו. מה יתלו אם הם ימצאו את המפתחות הם כבר לבד יביאו אותם לבית המדרש מה רואים כאן מרבי פדת? עלמא כסבה קטן אוכל נבלות קטן שבא לפעול פעולת איסור פעול, אין בית דין מצווים להפרישו אז כך גם פה אנחנו לא מצווים להפרישם והם יוכלו לפתוח את בית המדרש הם מסייע ליה בוא נביא לזה ראיה לא יאמר אדם לתינוק, הווה לי מפתח, הווה לי חותם. אלא אפילו אם זה איסור גמור דאורייתא, מניחו תולש, מניחו זורק. הנה ראיה שקטן, אוכל לבלות, אין בית דין מצווים להפרישו. אמר אביי, זה לא ראיה, יכול להיות שמדובר כאן באיסור דאורייתא. תולש בעציץ שאינו נקוב, שהוא לא נחשב מחובה לקרקע מדאורייתא. זורק לא ברשות הרבים ארבע אמות, אלא ארבע אמות בכרמלית, שכל האיסור שלה זה איסור דה רבנן. תושמע, גוי שבא לכבות, אין אומרים לו כבה, או אם הוא מכבה כבר, לא צריך להגיד לו אל תכבה, מפני שאין שביתתו עליהם, לא מעניין אותנו מה הוא עושה, אנחנו לא אחראים לזה שהוא ישבות. קטן אבל לכבות, אומרים לו אל תכבה. ששביתתו עליהם. הנה ראינו כאן שקטן אוכל לבן לא צריכים להפריש אותו. אמר רבי יוחנן, כאן זה יותר חמור, בעושה על דעת אביו. אני קורא רש"י, רש"י אומר שהתינוק צופה באביו ורואה שנוח לו בכך, ואביו עומד עליו, דהה וכאילו הוא מצווהו לעשות. אבל המפתחות למעלה, הוא לא הודיע להם שהמפתחות נאבדו. הם לא הכירו בדעתו שנוח לו שהם ימצאו את המפתחות ויביאו. לכן זה מותר. אומרת הגמרא, אז מה מדובר בקטן הזה כאן? שזה נראה לתינוק שאבא שלו רוצה, אז דקווסי גבי גוי גם כן תגיד שמדובר דעושה על דעת ישראל? במקרה כזה מישורי? האם יהיה מותר? כשהגוי עושה פעולה בגלל שהוא מבין שישראל רוצה את זה, זה אסור בשבת. אומרת המרר אומר, כן יש הבדל, גוי אדעתא דנפשי אביד. גוי אבל הוא בוגר, יש לו דעת בפני עצמו וכשהוא עושה דברים זה בגלל שזה משתלם לו, יש לו חשבונות, הוא יודע שהוא יקבל על זה שכר אבל בסוף הוא החליט לעשות, קטן אין לו דעת, הוא נתלה בדעת המבוגר אז זה בעצם, בעצם ממש כאילו המבוגר אומר לו בוא ותעשה, תושמע בן חבר חבר הכוונה שהוא זהיר במעשרות והוא אוכל פירות מתוקנים והילד שלו רגיל שרגיל ללך אצל אבי אמו עם הארץ שאי אפשר לדעת בטוח שזה מאוסר אבל זה דמאי אין חוששים שמא יאכיל לנו דברים שאינם מתוקנים מצא בידו של התינוק פירות אין זקוק לו לא צריך לקחת לו את זה ולהגיד לו לחשוש אולי זה לא מאוסר לכאורה ראיה שקטן אוכל נבלות לא צריך להפרישו. אמר רבי יוחנן בדמי יקלו, כיוון שזה איסור דה רבנן. זה שרבי יוחנן פה מתרץ, משמע, שרבי יוחנן יותר מצדד בעמדה, שכן מצווים להפרישו. זאת אומרת, אלא תמא דה דמי הובה די, באי לאיסורי. ככה יצא מרבי יוחנן? הרי בראייה הקודמת, ואמר רבי יוחנן מקודם, כשרצינו להביא ראייה... שהוא מצווה להפריש את הקטן מלכבות אז רבי יוחנן אמר בעושה על דעת אביו אבל סתם קטן שלא עושה על דעת אביו לא צריך להפריש אותו סתירה בדעתו של רבי יוחנן אין הרבי יוחנן סיפוק עם מספקה ליה ולכן כאי הכם מתחי כאי הכם מתחי הוא רוצה להגיד מפה אין ראייה לצד הזה ומפה אין ראייה לצד הזה תושמע בן חבר כהן שרגיל ללכת אצל אבי עמו כהן עם הארץ אין חוששים שמא יאכילנו תרומה טמאה. מצא בידו פירות, אין זקוק לו, פה תרומה זה דבר דאורייתא. אומרת הגמרא, גם פה אפשר יהיה לטרות ולומר בתרומה דרבנן. תונו רבו בונו, יונק תינוק והולך מעובדת כוכבים. מותר לו לנוק מגויה. וגם כן מבהמה הטמאה. ואין חוששים ביונק שקץ. זאת אומרת, אנחנו לא חוששים לומר הוא יונק שקץ ואסור אלא הוא יונק ולא יאכילנו נבלות וטרפות שקצים ורמסים הכוונה בידיים רש"י אומר מה המקור של חלב של בהמת טמאה שהוא עשו? זה אסור מן התורה כי לומדים את זה מעיטור בפסוק שכתוב גמל גמל פעמיים טוב ומכולם יונק מהם ואפילו בשבת, שבשבת יש בדרך כלל איסור לנעוק, זה איסור מפרק. ובגדול, אסור. אבא שאול אומר, נוהגין היינו שיונקים מבהמה טהורה ביום טוב. עוד מעט הגמרא תבאר את אבא שאול. קטן נמיה, אין חוששים ביונק שקץ. לכאורה מפורש רואים, שקטן אוכל נבלות, לא צריך להפריש אותו. נוכחה לא הגמרא ואומרת, עטה משום סכנה. אם הוא לא יינק, הוא ימות בצמא. יהיה גדול נמי, למה גדול אסור? הוא אומר, תמר הגדול, בא אומדנה. צריכים לאמוד אותו, אם הוא יכול להמתין עד מוצאי שבת, ואז הוא יינק במוצאי שבת, ולא יעשה איסור בשבת. עכשיו תמר הקטן, נאמל, לבא היא אומדנה. למה אתה מתיר לו לא מיד? אמר רב הונא ברייל רב יהושע, סתם תינוק מסוכן הוא אצל, <coughs> אצל חלב. ולכן לא צריך חום אבא שאול אומר נוהגים היינו שיונקים מבהמה טהורה ביום טוב. איכל דמי. דרך אגב, בתוסות במסכת שבת כתוב שסתם תינוק מסוכן אצל חלב זה בגיל שנתיים שלוש. אבא שאול אומר לנו, היינו שיונקים מבהמה טהורה ביום טוב, איכל דמי. אי דהי כסכנה, אפילו בשבת נמי תתיר. ואי דהי כסכנה, אפילו ביום טוב אסיר. אין הבדל בין איסור שבת לאיסור יום טוב שניהם, זה איסור להוציא, אה, לחלוב בידיים את הבהמה, זה איסור מפרק. אומרת הגמרא לא לוצ, הצריכה דאי כצערה. וכסבה מפרק זה, ענינו לא, שהוא יונק, זה רק איסור כלאחר יד, הוא לא מפרק בידיים, זה לא מלאכת מפרק דבר מגידולו בידיים. זה על ידי שינוי, זה כי לאחר יד הוא. אז לכן שבת זה איסור סקילה, שזה יותר חמור. גזרו רבנן גם בשינוי, גם ביניקה. יום טוב, שאם הוא יעשה את זה בידיים, זה רק יהיה איסור לה. לא גזרו בי רבנן. תונו רבנון, לא תוכלום. זה פסוק מיותר, לא תוכלום. אז אנחנו דורשים, לא תוכלום, כי שקע לא תאכילום את הילדים הקטנים. להזהיר גדולים על הקטנים. מה אליו? דאמר להוא לא תאכלו, שצריך להזהיר אותם ולהגיד להם לא לאכול. ראיה, שצריכים להפריש אותם. לא, הכוונה רק דולוליספל להוא ביודיים שלא יאכיל את הקטן בידיים שלו. בידיים שקץ. תושמע, כל נפש מכם לא תאכל דם, אז גם פה דורשים להזהיר גדולים על הקטנים. גם פה זה פסוק מיותר. מה אליו? דאמר להוא לא תאכלו. לא, דו לא, לספלו ביודאי. תושמע לפסוק אמור אל הכהנים בני אהרון ואמרת עליהם. מה זה הכפילות? מה זה שתי האמירות? להזהיר גדולים על הקטנים. שיזהרו לא להיטמא למתים. מאי לעבדי לא אמר להו לא תיטמאו? לא, דו לא ייטמאו להו ביודאי. בכל אופן ראינו בשלושה מקומות. גם בשקץ, גם בדם וגם בטומאה לכהנים. שצריכים להזהיר קטנים. וצריכל, וישמינן שקצים, הייתי אומר דווקא שם, משום די איסורן במשהו, אפילו בקהל השע זה מטמא. אבל דם דעד דאי כרביעית. אז הוא לא בר עונשין, אי לא נחמיר. וישמינן דם משום דאי ככרת. אבל שקצים אימל לא. וישמינן אינן נתרתם, משום די איסורן שווה בכל, היינו בכל האנשים, בכל היהודים. אבל טומאה... תומע... שזה רק בכהנים, אם לא נחמיר. ויש מינן טומאה, הייתי אומר, כהנים שייניה, מחמירים עליהם משום דריבה בהן מצוות יתרות. אבל הנה אימל לא, לכן צריכה, ומפה נלמד לכל המקומות, שבית דין, לא, שצריכים לדאוג לא להכיל אותו בידיים. לפי המנדא אמר, שבית דין לא מצווים להפרישו. תושמע, מהמשנה שלנו, וזו הסיבה שהסוגיה הזאת עובדת כאן. שני אחים, אחד פיקח ואחד חירש. הפיקח הוא חייב במצוות והחירש לא. נשואים שתי אחיות פיקחות, מת חירש בעל פיקחת. אז בעצם זה לא היו פה נשואים. מה יעשה פיקח בעל פיקחת? אין לו שום בעיה. יבימתו הזאת תצא משום אחות ישי, היא בכלל לא נופלת לאיבום. מת פיקח בעל פיקחת, מה יעשה חירש בעל פיקחת? הרי מדאורייתא הוא לא נשוי לאשתו הפיקחת, ויבימתו נופלת לפניו מן התורה. אז מוציא את אשתו בגט, ואשת אחיו אסורה לעולם. לחלוץ לה הוא לא יכול. כיוון שהוא חרש לא יכול לחלוץ, וליבם הוא גם לא יכול כיוון שהיא אחות אשתו. שואלת הגמרא, המים הוציא את אשתו בגט, מה אכפת לך שתישאר אצלו באיסור? תהיה סיב גבי, הרי הוא פטור ממצוות, הוא חרש, זה כמו קטן, אוכל נבלות הוא. רואים מכאן שצריכים להפריש את הקטן. נוחה הגמרא משום איסור הדידה. היא גדולה, כשה, כשהנישואים הם אסורים לשניהם, גם לבעל וגם לאישה. תור מהמקרה הבא, שני אחים פיקחים, שניהם ברי דעת, נשואים שתי אחיות, אחת פיקחת ואחת חירשת, מת פיקח בעל חירשת, מה יעשה פיקח בעל פיקחת? אין לו לא בעיה, תצא משום אחות אישה. מת פיקח בעל פיקחת, אז מה יעשה הפיקח בעל החירשת? מוציא את אשתו בגט, למה? כי אשתו רק מדרבנן? הנישואים שלה לא תפסו, ועכשיו היא אחות יבים במתו, ואשת אחיו וחליצה. הוא פיקח ואשת את אחי פיקחת, הוא יכול לחלוץ לה. והמים הוציא את אשתו בגטה, איסיף גבי, בסך הכל היא קטנה, קטן אוכל נבלותו. עונה הגמרא, משום איסור עד ידי, הוא פיקח, הוא חייב במצוות. אומר עובד תושמה, שני אחים אחד חרש ואחד פיקח. נשואים לשתי אחיות, אחת פיקחת ואחת חרשת. מת חרש בעל חרשת. שפה היו נשואים דה רבנן, מה יעשה פיקח בעל פיקחת? הוא לא צריך להתרגש, תצא משום אחות אשתו. מת פיקח בעל פיקחת? והיא הייתה נשואה לו מדאורייתא, ועכשיו היא נופלת לאיבום לפני אחיו. מה יעשה חרש בעל חרשת? מוציא את אשתו בגט, כי היא אחות זקוקתו. ואשת אחיו אסורה לעולם, לחלוץ הוא לא יכלול כי הוא חרש. וליבם הוא לא יכול כי היא אחות אשתו. שאתה מרה והאחה. ולאו איסור אדידא איכא. ולאו איסור אדידא איכא, שניהם חרשים. וקטעני מוציא את אשתו בגט, מה אכפת לך שהם ימשיכו לחיות ביחד באיסור? רואים מכאן שקטן אוכל נבלות מצווים בית דין להפרישו. דוחה הגמרא ואומרת אמר רב שמעיה גזרה משום מטרת יבמה לשוק. אף בן אדם לא יודע למה החרשת ימשיך לחיות עם אשתו החרש עם החרשת. מי שרואה את זה יחשוב שהפיקחת שנפלה לפניו לא צריכה איבום. כי היא אחות אשתו עובדה וממשיך לחיות עם החרשת. לכן יבואו להתיר את הפיקחת שהיא זקוקה מן התורה לאיבום יתירו אותה לשוק וזה ודאי לא נכון, זה איסור דאורייתא, לכן גם את אשתו הוא צריך להוציא. אברון הלוך, פרק חירש שנשא.